ימשיך וימשיך, נשלח לך. בשביל הנכדים שלי. וההריסה הזאת, הריסת האש. אחרי התחילה הסדרה הישרדות? לא, זה עץ בסמה. הנה, יש. בפחות משלוש דקות. איזה פחות? פחות מדקה. אז מה צריך? אז זה לא צור. המקל המתאים ותבואי למתאים. יש, הוא מחזיק בידיו כרגע. גם סיגריה ועל ה... הופה! וואו! שקראנו, למדנו, סיפרו לנו. נכון, אנחנו מעבירים אותו הלאה. אני אומרת לך את זה בתור מדריכה. אני אומרת דברים שאחר כך... זאת אומרת, עץ בעץ. עץ בעץ, חום. הרבה פעמים אתה אומר לילדים לעשות רגע ככה, להרגיש את ה... זה ההתחלה, חום. כשאת עושה רקי וזה, אז... נכון, נכון. אם לא היית רואה, לא היית מאמינה. וכמה זה מזה? לי היה עד שכבר היה, ואז... אבל כמו שמיכה אמר...